כמובן, קודם כל אני רוצה לציין שכל המרצים פה הם מודל לחיקוי, ואני מאוד נהנית בשיעורים, בקורסים שלהם, יש כל כך המון, אבל מה שכן, יש את ראש החוג שלנו שזו קרמלה, דוקטור קרמלה, שהיא באמת מודל שאני אומרת, וואו, איך בא לי להיות כמה, איזה אנרגיות, איך היא מעבירה את השיעורים. לדוגמה, שלחתי לה הודעה, היי קרמלה, אני אשמח מאוד להעביר איזושהי מצגת שהיא מאוד חשובה לי, שאני רוצה שהסטודנטים ידעו, ילמדו, ייחשפו על הקהילה שלי, ועם מיד שמחה ונהנתה, והיא אמרה בשמחה רבה, כיף לראות שיש מרצה שאתה פונה אליו באופן אישי, ומכבד אותך ורואה אותך בגובה העיניים, והוא זמין עבורך בכל זמן.